היי, אני נועם, אני בת 39, אני גרה בעפולה, ואני מתמודדת עם הפרעת אישיות גבולית. שמי רודיק שמילוב, אני מכור לשעבר, הייתה לי התמכרות מאוד מאוד חזקה לכדורים ואלכוהול. אני גלי סימון, מתמודדת עם פוסט-טראומה. והיום 7.5 שנים אני בניקיון טוטלי מכל מיני תרופות, אלכוהול, סמים, כדורים. האמת שנשבעתי במשך הרבה שנים שכף רגלי לא תדרוך בבית חולים פסיכיאטרי או במחלקה פסיכיאטרית. אני לשם לא חוזרת. לא קיבלתי כלים בעצם להתמודד עם העולם. אני בן אדם מאוד רגיש, תמיד הייתי רגישה. וככה מאז שאני זוכרת את עצמי, אני עם התמודדות נפשית. אני אחד שאני נגמלתי, אני עובד בתחום של התמכרויות. אני רכז הדרכה במרכז גמילה ויקטוריה רנסנס בראשון לציון. הגיע איזשהו משבר מאוד גדול, ואז נכנסתי בפעם הראשונה למסגרת אשפוזית. שם קיבלתי את ההבחנה, התחלתי לקבל תרופות שאני לוקחת אותן עד היום. ואיכשהו לא ברור לי איך זה קרה עד היום, כנראה ההוכחה לזה שאני באמת קצת לא שפויה. מצאתי את עצמי עובדת בתוך בית חולים פסיכיאטרי, כעמיתה מומחית בבית חולים מזור שבעכו. בסופו של דבר העבודה בתוכנית עמיתים לזכויות גם עוזרת לי. היא נותנת לי הרבה מאוד כוחות. היא נותנת לי הזדמנות לפיתוח אישי כאשת מקצוע, לכתוב תכנים, לעסוק בהרבה מאוד נושאים שונים. המפגש עם ההדרכות שאני מקבלת, לחשוב ביחד איך אני מתמודדת עם הקשיים, ובמיוחד זה נותן לי תחושה של משמעות. לא פעם כששואלים אותי מה עמיתים מומחים עושים בעצם בעבודה, בתוך הבית חולים, בתוך המחלקות, אז אני אומרת שעיקר התפקיד שלנו זה פשוט להיות. זאת אומרת, אני זוכרת על עצמי כשאני נכנסתי לאשפוז או כשאני הייתי מאושפזת, כמה היה חסר לי את האדם הזה שיגיד לי, אני איתך. המצב קשה, אבל אני איתך. באחריות שלי נכנס להיות זמין 24/7, מדריכים מתקשרים, יש איזושהי בעיה במשמרת, צריך איזשהו אישור, איזשהו פתרון. אני תמיד צריך להיות זמין. בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, כשאנחנו שומעים על מקרים של אובדנות, ועכשיו אני מרגישה המון משמעות והמון שליחות לעשות עם זה משהו ולבוא לאנשים ולהגיד, תקשיבו, אני הייתי שם. אני הייתי במקום הזה שהייתי בטוחה שלעולם לא יהיה לי טוב בחיים האלה, ואין שום סיבה, למה שאני אמשיך לסבול? מחלקת עוגן, שזה כאילו בעצם, אפשר להגיד תוצר של העבודה של העמיתים מומחים בבית חולים. מחלקה שמיועדת לאשפוזים ראשונים, אבל זה באמת אנשים שמגיעים לפה במקום להיכנס לתוך האשפוז הפסיכיאטרי הרגיל, אנחנו מנסים לחסוך להם את הטראומה. זה העיקר של העבודה שלנו היום, לבוא ולהיות שם עם המטופלים ברגעים האלה ולהזכיר להם שהם בני אדם, שהם לא רק מחלה, הם קודם כל בני אדם. שלאחרים תהיה חוויית אשפוז קצת יותר טובה משלי. ללכת להמשיך קדימה, לא לוותר כמו שאמרתי, ונעבור גם את זה. אני יודעת מה לעשות, אני יודעת למי לפנות, אני יודעת שיש עזרה. אני מנסה להיות גם הבן אדם שמגיש את העזרה הזאת, ואפשר לעבור את זה, ולהמשיך לחיות, ושהיום למחרת יהיה יום טוב וכיף ומהנה.